نحن نعلم تماما بأن المحور الإيراني أصبح ضعيف وبدأ ينهار بعد القصف الإسرائيلي على حزب الله واغتيال قاداته وجنوده. أيضا هنا المحور بشكل عام كان ضعيف جدا ولا توجد مقاومة، والتقدم كان سريع وغير متوقع من قبل الفصائل. نحن نشكر إسرائيل حقيقة على هزيمتها לهذا المحور. איזה חיבורים, מי מודה לנו? כן, תראי, מאוד מעניין, שווה לשים לב להתפתחות הזאת ולאן היא תוביל. מאוד, רק אני אזכיר, רועי, אתה זוכר איך אסד הוספד? כן, לא, אנחנו לא מספידים זה היה אחד הפלופים הגדולים. תוך שבועיים, שלושה. כן, 3, וזה לא נזכיר מי אמר שתוך 3 שבועות הוא מסיים את החיים שלו ואת הקדנציה שלו זה, אז הוא שרד. לא, הסיפור זה איראן. בדיוק, זה הציר, זה הסיפור. ציר הרשע. ציר הרשע, יפה. אז מה הם מבינים בעולם הזה? איזו שפה? שפת הכוח. תראי, בסוף. לצערנו. זו השפה. כן. יופי רועי, תודה רבה לך על הדברים האלה.